שלום לכם, אנחנו ממשיכים בשאלות מילוליות בחיבור עד 10, והפעם עם קלפים. אז תבדקו את עצמכם, אתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה ולהחליט שאתם רוצים לקרוא, או אחרי שאני קוראת את השאלה, תחליטו שאתם רוצים לפתור בעצמכם את התרגיל. אז בואו נתחיל. לדוד יש 5 קלפים. הוא הרוויח במשחק עוד 5 קלפים. כמה קלפים יש לו בסך הכל? אז אני ציירתי לכם פה 5 קלפים. יש כאן 1, 2, 3, 4, 5 קלפים, ועוד 5 קלפים, וזה יהיה שווה לכמה קלפים יש לו בסך הכל. אז בואו נמשיך לספור. 5 קלפים, 6, 7, 8, 9, 10. כמה קלפים יש לו סך הכל? 10 קלפים, נכון? והתשובה היא, לדוד יש בסך הכל 10 קלפים. התרגיל ייראה כך. 5 קלפים יש לו. הוא הרוויח עוד. שימו לב למילה עוד. אז 5 ועוד 5, 5 קלפים ועוד 5, שווה ל-10 קלפים. אז 5 קלפים ראשונים, זה מספר הקלפים, מספר הקלפים, שיש לדוד. ועוד 5 קלפים זה מספר הקלפים שהרוויח במשחק. במשחק. ו10 קלפים זה התשובה. לדוד יש בסך הכל 10 קלפים. ואם אנחנו רוצים לדעת את השלם, השלם הוא 10 קלפים. החלקים יהיו 5 קלפים יש לו, ועוד 5 קלפים הוא הרוויח. כן? עכשיו אתם רואים שאנחנו למדנו בשיעורים קודמים, שאם יש לנו חלקים שווים, אז מה התוצאה של חיבור חלקים שווים? מספר זוגי. 10 הוא מספר זוגי. יפה מאוד. עכשיו אנחנו נעבור לישר המספרים. נראה שגם על ישר המספרים ניתן לפתור את השאלה הזאת. אני סימנתי את מספר הקלפים שיש לדוד. 5 קלפים. אני אדלג ימינה 5 דילוגים, כי הוא הרוויח עוד 5 קלפים. אז זה הדילוג הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. הגעתי למספר 10. כל אחד מהם הוא דילוג. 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 כמה דילוגים? 5 דילוגים. אז עמדתי על 5, כי 5 קלפים יש לו. דילגתי 5 דילוגים, הגעתי למספר 10, שהוא התוצאה שאותה אני מחפשת. והנה התשובות, התשובה לשאלה במספר אפשרויות, בואו נגיד. אז להתראות בשיעור הבא.